איזה משה דאג הכי הרבה לתושבי הפריפריה ועוטף עזה? משה מזרחי? משה יעלון? משה גפני? בזכות הצעת החוק של חבר הכנסת משה גפני, תושבי הפריפריה ועוטף עזה זכאים להקלות מס במאות מיליוני שקלים. יהדות התורה, חרדים לפריפריה. מכירים את זה שאתם מתנתקים מחברה סלולרית, אבל החברה קשה להתנתק מכם? בזכות חוק התקשורת של חבר הכנסת אורי מקלב, חברות התקשורת כבר לא יכולות להטריד אתכם אחרי שהתנתקתם. יהדות התורה, חרדים לפרטיות שלך. מכירים את זה שאתם צריכים 2 קילו עגבניות, אבל בפועל קונים 4 כי אין לכם מושג מה המשקל? בזכות חוק המשקלים של חבר הכנסת יעקב אשר, רשתות השיווק מחויבות לשים בחנות משקל לשימוש עצמי, כדי שתקנו בדיוק מה שאתם צריכים. יהדות התורה, חרדים לזכויות שלך.